חברת ספלינג מייצרת מערכות זמן מתואמות הכוללות שעונים אנלוגיים עגולים או מרובעים, או שעונים דיגיטליים עם 4 או 6 ספרות. כל השעונים מוצאים בגדלים שונים ובתצורה חד או דו-צדדית למקומות בהם נדרש לראות את השעה מזוויות שונות, כגון במסדרונות או במרכזים מסחריים. השעונים האנלוגיים מיוצרים באיכות גבוהה מאוד וחוללים הזרקה צידית של מכסה השעון העשוי מחומר שאינו מתנפץ. חוגת השעון עשויה מחומר עמיד שאינו דוהה, ושלדת שעון העשויה ממתכת או מחומר ABS. השעונים הדיגיטליים מוצאים במספר דגמים, וחלקם מסוגלים גם להציג תאריך, לאמם תאורת תצוגה, לבצע ספירה לאחור, ולהציג הודעות ומספרים שנקבעות מראש כמו Fire, Bell או כל קוד ספרתי אחר. חברת ספלינג מציעה 4 סוגים שונים של מערכות זמן מתואמות. מערכת קווית, מערכת אלחוטית, מערכת טוקבק, מערכת IP. המערכות שונות זו מזו מבחינת התפעול, ההתקנה הנדרשת ובאפשרויות השליטה. קליפ זה נועד להדריך לגבי השיקולים בבחירת סוג מערכת השעונים המתואמת. מערכת קווית, תקשורת דיגיטלית דו-קווית. המערכת הקווית של חברת ספלינג כוללת שעון מאסטר, ממיר המשמש גם כספק כוח ושעונים משניים. שעון המאסטר מספק את נתוני השעה המדויקת לממיר. הממיר אשר פועל עם מתח של 220 וולט מנחית את המתח מ-220 וולט ל-24 וולט ומערבל את המתח עם נתוני השעה המדויקת. מהממיר יוצאים 2 חוטי חשמל עם המתח המופחת ל-24 וולט ועם נתוני השעה המדויקת לשעונים המשניים. המערכת הקווית אמינה ופשוטה להתקנה, מכיוון שהחיווט כולל רק 2 חוטי חשמל המעבירים מתח של 24 וולט ואת הזמן, עובדה המוזילה את עלויות ההתקנה של המערכת. מערכת אלחוטית. מערכת השעונים האלחוטית היא אחת המערכות הפופולריות ביותר שאנו מציעים. המערכת מבוססת על טכנולוגיית התדרים המשתנים בכדי להעביר את השעה המדויקת לכל השעונים שבמערכת. היתרון הבולט ביותר במערכת זו הוא קלות ההתקנה. להתקנת שעון אלחוטי אנלוגי, כל שנדרש הוא להכניס את הסוללות לשעון ולתלות אותו על הקיר. להתקנת שעון אלחוטי דיגיטלי, כל שנדרש הוא מקור מתח בלבד, מכיוון שסינכרון השעון נעשה בדרך אלחוטית. מערכת זו כוללת שעון מאסטר עם משדר, אשר משדר את נתוני השעה המדויקת לשעונים האלחוטיים שבמערכת. מאפיין ייחודי הוא שכל שעון מקבל את נתוני השעה המדויקת, מבצע בדיקה עצמית, ובהתאם לצורך מתקן את השעה אותה הוא מציג, אך בנוסף הוא גם משדר את הזמן המדויק לשאר השעונים. מאפיין זה מאפשר שימוש במשדר בעל עוצמה נמוכה, בגלל שכל שעון גם משדר את אות הזמן המדויק ברגע שהוא מקבל אותו. השעונים האנלוגיים פועלים בדרך כלל עם זוג סוללות אלקליין בגודל D, המספיקים למשך זמן של 5 עד 8 שנים. השעונים הדיגיטליים והאנלוגיים מוצאים גם במתח של 24 וולט, 110 וולט או 220 וולט. מערכת טוקבק. מערכת זו כוללת את מאפייני המערכת האלחוטית, אך בנוסף היא מספקת מידע לגבי מצב הסוללות בשעון. עוצמת השידור שהשעון מקבל הוא מידע על תקלה בשעון. מידע זה מתקבל על ידי תצוגת מחשב של שעון המאסטר וכולל את כל השעונים שבמערכת. מערכת IP. המערכת משתמשת בתשתית רשת המחשבים המקומית, אשר משמשת כמקור המתח והמידע לשעונים באמצעות כבל הרשת. פרוטוקול ה-PoE מוזן באמצעות מתג רשת או באמצעות ספק IP. אחד מיתרונות המערכת הוא שאין צורך בשעון מאסטר, מכיוון שכל שעון IP יכול לקבל את הזמן המדויק משרת זמן NTP/SNTP. כל שעון נשלט באופן פרטני באמצעות תוכנה המותקנת בתוך השעון. תוכנה זו מוצגת על מחשב, ודרכה אפשר להיכנס לתפריט ההגדרות של השעון. בנוסף, אפשר לעקוב, לקבל מידע ולשלוט בכל השעונים במערכת באמצעות תוכנה שמסופקת עם המערכת.
מערכות הזמן המתואמות של חברת ספלינג נועדו לתת מענה ליישומים שונים. ספלינג גאה בטכנולוגיות הייחודיות, החדשנות ואמינות המערכות. אנו עוסקים כל העת במחקר ופיתוח מערכות חדשות על מנת לספק את צורכי הלקוחות. אנא בקרו באתר האינטרנט שלנו. Sapling, ingeniously in sync.